מזל טוב, יום הולדת, תהיה לטוב, תקשיב לאמא, אל תעשה בלאגן בבית ספר ותשחק כדורגל. אל תתבייש. יוסי, שיהיה לך הרבה מזל טוב, הלוואי אני אראה אותך פה איתנו משחק. תן נחת להורים, תמשיך לחייך, תצליח, הכי חשוב תהיה טוב בלימודים. יוסי, שיהיה לך מזל טוב ליום הולדת, תהיה שחקן, איפה אתה תשחק? חיפה? יופי, אני אראה אותך בטלוויזיה, שיהיה לך מזל טוב. יוסי, מזל טוב, שתגדל, תהיה לטוב, שחקן טוב, מה שתרצה שיתגשם. יוסי, מזל טוב ליום הולדתך, הרבה אושר, בריאות והרבה הצלחה בחיים. יוסי, שיהיה לך המון מזל טוב חמוד, תעשה חיים, תהנה, תצליח חמוד, מזל טוב. אז ליוסי החמוד, עד 120, תהיה כמו יוסי בניון, תן הרבה גולים, תככב באנגליה, ותהיה לטוב להורים, מה? אתה עושה? אתה עושה כדורגל? כל היום. כל היום? אתה לא אוכל, לא שותה, רק משחק? כן? שיהיה לך הרבה מזל טוב, הרבה אושר, תזכה לשנים רבות. אתה אוהב כדורגל הרבה? קצת. אתה לא נראה לי אוהב כדורגל. שיהיה לך הרבה מזל טוב. Happy birthday, Mazal Tov. Muchas felicidades. Estoy muy contento que estés acá con nosotros. Mírame, look me. Ese yo. יוסי חמוד, וכמה אתה? בן 7 חמוד, מזל טוב יופי. שיהיה לך אחלה יום הולדת, תחגוג אותה כמו שצריך טוב. תמשיך לעוד את מכבי חיפה טוב. את מי אתה אוהב במכבי חיפה? את כולם? כל הכבוד. אז תבוא למשחקים גם, טוב? רבה ייקח אותך. ליוסי המון מזל טוב, ליום הולדת, בן כמה הוא? לך המון ליום הולדת, בן 7, תגדל, תהיה תותח, תהיה גדול, והמון מזל טוב. חמוד, בן 7, הוא שחקן, איזה חליפה. שיהיה לך המון מזל טוב. יוסי, מזל טוב, הרבה בריאות. יום הולדת שלך. בן 7, אתה רואה איזה גדול אתה כבר? שיהיה לך הרבה מזל טוב לכבוד יום ההולדת. אתה בן 7 בכיתה א' או ב' כבר? כיתה ב', שיהיה לך בהצלחה בלימודים, תהיה לטוב, הכי חשוב, אוקיי? יוסי, מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה בחיים, הרבה מזל טוב, אוקיי?